דוד המלך עליו השלום אומר, אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי. לכאורה יש פה סתירה בפסוק. הוא מתחיל ואומר, אחת שאלתי, לשון עבר. אותה אבקש, לשון עתיד. לכאורה היה צריך לבחור, או אחת שאלתי, אותה ביקשתי, או אחת אשאל, אותה אבקש. אבל מה זה השפה הזו? אחת שאלתי לשון עבר, אותה אבקש בלשון עתיד? ובכן רבותיי, התשובה היא נפלאה. כל אדם יש לו שאיפות, והשאיפות משתנות עם הגיל. כשבן אדם בגיל שנתיים, שלוש, החלום שלו זה אופניים תלת גלגל, ככה לשחק איתם, הילד הקטן. כשהוא גדל יותר, רוצה אופניים יותר משודרגות. כשהוא נהיה בחור בן 18, רוצה אופנוע, וככה. כשהוא מגיע לגיל 22, 23, כבר רוצה מכונית. מגיע לגיל 28, רוצה גם ג'יפ. מגיע לגיל 40, רוצה גם דירה. מגיע לגיל 50, 60, הוא גם רוצה, חוץ מדירה, גם כן איזה ספינה בים, או איזה יכטה יפה שתהיה. כשמגיע לגיל 80, הוא הולך לבית העלמי לקנות חלקה בבית קברות, כן? השאיפות משתנות עם הגיל. מה שאדם רצה בגיל 3, זה לא מה שהוא רצה בגיל 10. ומה שהוא רצה בגיל 10, זה לא מה שהוא רצה בגיל 30. שאיפות משתנות. אבל, אומר דוד המלך, שאיפה אחת שאלתי מנעוריי. אותה אבקש כל חיי עד יום מותי. לא משתנה השאיפה. שאיפה אחת, שבתי בבית השם כל ימי חיי.